ושלום לך, דוקטור מוטי קידר. ערב טוב. אתה באת להסביר לנו איך מתייחס העולם הערבי ליום הבחירות. אוקיי, האם בעולם הערבי מתעניינים בכלל ביום הבחירות? מאוד. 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 דבר ראשון, הפלסטינים לחוצים בצורה שאין כדוגמתה, עד לכך שמחמוד עבאס, על פי הארץ, כן. הרשות הפלסטינית עצרה אנשי חמאס כדי למנוע פיגוע שישפיע על הבחירות בישראל. זאת אומרת, הם לא עוצרים אותם כדי שאת מה ואני... זה ידיעה ממתי? הארץ מאתמול. כן. הארץ. לא ישראל היום ולא מקור ראשון. זאת אומרת, מחמוד עבאס עוצר אנשי חמאס, לא כדי שאת ואני נשאר חיים, לא, אלא זה... כדי לוודא שהשלטון יתחלף. למה? כי אם נתניהו לא נוח לו, הוא צריך טיפוסים יותר רכים כדי שניתן יהיה ללחוץ עליהם, וזה בעצם כל היחס בעולם הערבי. כולם מחכים בקוצר רוח שנתניהו יעוף, כדי שיבואו הרכים הללו, הרכיחות, חסרי החוליות. בעיניהם, כמובן. ויקחו, כי אז יהיה הרבה לחצים. אפשר יהיה להביא את הלחץ מהבית הלבן, הלחץ מעולם הערבי, הלחץ מהפלסטינים, והם יוותרו, כמו שוויתרו בהסכמי אוסלו, כמו שוויתרו לו כל השנים, וזה מה שמחכים. יכול להיות שיש הבדל בין ההנהגה הפלסטינאית שמנסה לקדם איזשהו הסכם, לבין הפלסטינים בשטח שמעדיפים שהמצב יישאר כמו שהוא היום, או אפילו יחזור לטרום הסכמי אוסלו? ההנהגה הפלסטינית לא רוצה הסכם. הם רוצים תמיד להישאר במצב של בלי הסכם, כי זה מביא להם הרבה כסף, הרבה אהדה. אז טוב להם שנתניהו ייבחר לכאורה לשיטתם. לא, הם יסחטו את הרצוג אם הוא יהיה ראש ממשלה, ולא ייתנו לו הסכם, זה הקטע. זה המשחק, לסחוט, לקבל, כדי להיכנס למשא ומתן, שבו לא מגיעים להסכם, ובינתיים קיבלו מה שרצו. ואנחנו מצטמקים לקטע שבין טול כרם לנתניה. אז בוא נחזור לשאלה שלי לגבי השטח. אנחנו רואים הרבה מאוד פלסטינים שאומרים, בסך הכל היה לנו טוב לפני הסכמי אוסלו, יכולנו להגיע לירושלים, לתל אביב, לכל מקום שרצינו, מפני שאז לא הייתה גדר הפרדה כמובן, ויכולנו לעבור, לא היו גם מחסומים במעברים. יש הבדל בין ההנהגה לשטח? האינטרס של האיש ברחוב הוא שונה. האיש ברחוב רוצה לחיות. כמו שאומרים בערבית, בידנא נעיש. רוצים לחיות, רוצים לעבוד, רוצים חיים נורא. מצלצלים אלה אנשים מעזה. תכבשו את עזה. כן. ככה אומרים לי, תכבשו את עזה. כי לפחות שהיה כיבוש, לפחות אפשר היה לצאת לעבודה. עבדו אצלנו ברעננה, בהרצליה, בתל אביב, הם יודעים שמות הרחובות בעל פה. והפרויקטים והכל, והקבלנים, מכירים אותם מגיל צעיר. עכשיו אין להם כלום. מסכנים. לא בנייה ולא כלום. האדם ברחוב רוצה לחיות איתנו הרבה יותר טוב מאשר עם העולם הערבי. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.